הסרטון שלי לגיימינג. עכשיו אני משחק דרך המחשב פורטנייט, כי החלטתי שאני רוצה לשחק פורטנייט דרך המחשב, כאילו זה לא אותו משתמש, אבל בואו נתחיל משחק. יאללה. לא שקירה, לא זה לא שקירה. אבל בעצם זה לא. תודה, אני אוקיי, איפה אנחנו? בואו נלחץ. טוב, אז אני אעדכן בטופ 50, אוקיי? יאללה. טוב, אז מה קורה לך? שיט. טוב, אז חזרתי. אם זו הייתה התחלה לא טובה, אבל בסדר שיהיה. ואני לא יודע אם הולכת להשיג את המיתיק שהוא הרג את הבוס. הייתי אני כבר רואה פה איזשהו מלחמה, או הוא הרג את הבוס, כאילו, מי שהרג את הבוס, או שלא, לא יודע. לאן הוא עף? זו השאלה. לאן הוא עף? למה הוא עף? טוב, אז יאללה, בואו נתחיל עוד משחק. ועכשיו אני אעשה משחק נורמלי, לא עצירות. פשוט הפסקתי נראה לי המשחק קודם לזה שלא היה לי בנות, פתאום צמתי בו. גם עכשיו שכחתי. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, בואו נראה לי ננחת פה, כי אם אני לא טועה יש פה ספיידרמן והכל, אבל מדי פעם לא צריך. לא, בעצם אני ננחת פה, אני מפחיד שאפו אותי. אבל בלוגלות, יש כאלה מטורפים בלי. ננחת בעצם. למרות שעולה פה חייב להעיף את זה, זה לא חשוב. איפה זה? אוי. למה דווקא זה? סבירת הלוט. אוקיי. או תיבה יפלת, זה גם איי פעם שלי בוא חמוד אבא יש פה כבר מישהו הרג את הבוס? איפה הוא? וואו, אני מפחד להרוג אותו. איך כבר להרוג בוס?
הוא, אבל... שלא מתחבא, לא הבנתי. אם זה מצריך, זה גם לא צריך. נראה לי שהוא שמה לא. לא יודע איפה הוא. אוקיי, הוא סימן אותי נראה לי. הנה, אני שומע רעש. הופה, עוד רעש. אוקיי, גבול קליעה. אימא'לה. אוי לא. היה אמור להיות פה איפשהו. אבל איפה? הנה. בוא ניקח עליו דרך ספיידרמן. אם הוא יהרוג אותי. איפה הוא? מה? הנה. אימא'לה! אימא'לה, הוא פשוט לא זז ואז בום. טוב, אז אני נראה לי אזוז, וזה הסרטון שלנו להיום. אז יאללה ביי.